שימו לב לצעירים הפלסטינים שעומדים מאחורי עיכול הכביש שמוביל מתקוע היהודית לגוש עציון. הם מקימים מחסום אנושי, עם אבנים בידיהם, ומתחילים לתשאל את נהגי המכוניות הבאות. הרכבים הפלסטינים עוברים ללא בעיה, אם אתה נהג יהודי, זה כבר סיפור אחר. כך למשל עובר רכב משטרה בכביש, כך זה נראה מזווית אחרת. בשלב מסוים נעצר נהג בשם ולרי, תושב תקוע. הצעירים הפלסטינים מזהים אותו ורצים לעברו. הריחו אותי מקילומטר. הם עשו שם מחסום באמצע הכביש. לא היה אפשר לעבור את זה. הם פשוט עצרו גם רכבים פלסטינאים ובדקו שאין שם יהודים בתוך הזה. אז ישר שרפתי את הנשק שלי, דרכתי, כדי שיראו שאני חמוש. ולא עצר אותם בכלל. הוא יורה באוויר. למרבה המזל הוא מצליח להימלט בזמן שרעולי הפנים שועטים לעברו. רק אחר כך מגיע כוח צהל ומפזר אותם.